אנחנו מדברים עכשיו על חודש ניסן. חודש ניסן, בניסן נגאלו כביכול בעבר, ובניסן יגאלו. תדעו שהגלות שיצאנו ממנה היא באופן חלקי גלות הנפש. זאת אומרת, או חלק מהנפש. הגלות שאנחנו צריכים לצאת ממנה היא בעצם הגלות של היום, של מצרים של היום, זה גלות אחרת לגמרי, זה גלות הגוף והנשמה. זאת אומרת, הגוף והנשמה צריכים לצאת ממצרים של היום. זאת אומרת, ובזה לא יצאם. וכדאי מאוד שנפנים ונבין שיש פה עוד גאולה, כי הרי כתוב בפירוש שבניסן נגאלו, ובניסן נגאלו. העניין הגלום הוא עוצמתי שנמצא בגלל שאתה חייב להבין שאתה קודם כל איש שונה, את אישה שונה מכל העולם. זאת אומרת, אתה...